ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנחנו מעדיקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות על המלחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אבקש להודות כמובן גם לחברי הנהלת המועדון שעימם אני נפגש לעתים ונהנה מאוד עם המפגשים, בעיקר מדברי הקנינים והייחודיים לבתי בימי ההולדת, שאני כל פעם ככה לוקח רעיונות וחושב, אמרתי, יו, איפה היינו עד היום? כי זה לא קורה, ומה שקורה כאן, רבותיי, זה דבר מדהים, ואני מסתובב בהרבה מאוד מקומות, גם בארץ וגם בערים השונות, האווירה שיש כאן המדהימה בתוך המועדון, המשפחתיות, זה לא ברור מאליו. אז אני חושב, זו באמת זכות ענקית גם למנהל של המועדון הזה, וגם לחברי הנהלה שעושים כאן באמת, באמת עבודה. אנו ממשיכים בפרויקט בין תלמידי בית הספר למועדון מורים גמלאים, בפרויקט ייחודי, פרויקט משותף, שעוד ישמע עליו, אני בטוח, רבות בעתיד. במסגרת תפקידי, חלטתי על דגלי להיות אוזן קשבת, ולסייע ולתת מענה לכלל עובדי הוראה וכמובן כמובן לגמלאים היקרים. אני שמח להיות שותף בפעילויות המשותפות של המועדון יחד איתכם. ביקרתי כמה וכמה פעמים בקורסים כמו גילוף מעץ, בציור, מפגשים של תלמידי בית הספר יחד עם
קבוצה נהדרת של גמלאים, וזו זכות גדולה, זכות גדולה נפלה בחלקי, להיות כאן הערב ולברך כל אחד מכם. אני מבקש להודות ולאחל לכם בריאות, בריאות והרבה בריאות, מאחל שניפגש בכל חג, לחגוג יחד וליהנות מהאווירה המשפחתית, כאן במועדון הגמלאים. אצלנו בסניף נמצאת כרמלה סולקס, שגם לה אני מבקש להודות על כל העשייה הברוכה למען הגמלאים של גוש דן. ולסיום, כרמלה קופל לגמלאים הדתיים. כרמלה קופל, בהחלט, גם לגמלאים הדתיים, שהיא גם מ"מ שלי בסניף, תודה על התיקון וההערה החשובה. ואני רוצה לומר שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ותודה רבה מקרב לב. תודה רבה. חג של אור, חג של יופי, חג שנחגוג בו ונהיה כולם בריאים. אני מודה מאוד למיכאל פינטו, אני מכירה איתו כמו שותפה לדרך שאין באף מועדון, שזה ייחודי לנו, למורים ולהסתדרות המורים. כי אני לא חושבת שיש עוד מועדוני הסתדרות של מורים שהם בשיתוף פעולה כזה עם בית ספר, עם בית ספר נפלא. אז אני מודה לכם שבאתם, אני מודה לכל ההנהלה, אני מודה לאחת ויחידה שלא רוצה שאני אגיד את השם שלה, שהתאמצה היום מאוד מאוד, כיסתה ועשתה, אז אני קוראה לכם שלה, אני מודה, יש מסורת אצלנו שבעל, הבעל של נילי מביא לנו את הסופגניות הטעימות, אז גם לבעלה של נילי שכל שנה מארגן לנו את הסופגניות הטעימות.